שלום וברכה. את המעשה הבא אתם חייבים לשמוע עד הסוף. לפני למעלה מ-10 שנים, בבית הדין של תל אביב, ניגשים זוג. האישה תובעת את בעלה, היא מבקשת לקבל גט לאלתר. הבעל מראה נכונות, אין לו בעיה לשחרר אותה. אבל הוא לא רוצה לתת לה את כל המזונות שמגיעים לה. מסתבר שהאדם הוא עשיר ככורח, והאישה רוצה גם גט וגם את כל מה שמגיע לה. מתחילים את הדיון, והדיין מבקש מהאישה, מה יש לך לומר? למה את מבקשת להתגרש? מסבירה האישה לרב שבתקופה האחרונה היא חושדת שלצערה הרב בעלה, אהבת נעוריה, חס ושלום רואה בזדות זרים. יש לה את ההרגשה שהיא כבר לא האישה המיוחדת בשבילו, והיא מבקשת לפרק את הבית. שואל אותה הדיין, יש לך ראיות לדברים? את אומרת פה דברים חמורים. יכול להיות שחלילה וחס אדם יעשה מעשה שלא יעשה? היא אומרת לו, כבוד הרב, לצערי הרב, לקחתי חוקר פרטי, ואותו חוקר הביא לי ראיות חותכות. אין לשתי פנים. האדם הזה עושה את המעשים הכי גרועים בזוגיות שלנו, ולכן עם כל הצער אני מבקשת לפרק את החבילה, ואני מבקשת את מה שמגיע לי. עד היום היינו שותפים, הגיע הזמן לפרק את השותפות. הדיינים קיבלו את הדברים בצורה כל כך קשה, והבעל לא מניד אף. לאחר דיונים הדיינים נטו לטובתה של האישה, כי הצדק היה איתה, ובסופו של דבר היא קיבלה גם את הגט המיוחל וגם את כל מה שהיה מגיע לה. בסוף הדיון היא ניגשת לדיין הראשי ורוצה להודות לו על החוכמה, על התבונה, על הדרך שהם ניהלו בו את הדיון. היא באה ללחוץ לרב את היד ולומר לו, כבוד הרב, תודה רבה, ישר כוח גדול. הרב היה מרגיש נבוך לרגע ואמר לה, גברתי, אני מאוד מצטער, אבל את יודעת שעל פי ההלכה אסור לי לתת יד לאישה שהיא לא אשתי, לאישה שהיא לא אימא שלי או סבתא שלי. אני מאוד מכבד אותך, אבל אני לא יכול לתת לך יד. הסתכלה עליו האישה בהתנשאות כזאת, והיא אומרת לו, כבוד הרב, אתה? אני מבינה שהדתיים הם פרימיטיביים מפעם, חיים לפי חוקים, אבל אתה כל כך אינטליגנט, אדם כל כך חכם ומשכיל, אחרי התיק הזה כל כך, אני מעריצה אותך. אתה חי לפי חוקים של אנשים פרימיטיביים? אמר על הרב, אני אומר לך דבר אחד, גברת, יכול להיות שאני פרימיטיבי, אבל אם בעלך היה פרימיטיבי כמוני, כנראה שהיום לא היית בבית הדין. אולי היית היום בבית עם גבר, נשואה, חיי משפחה טובים ותקינים. בפרשת השבוע, פרשת קדושים, התורה מחייבת אותנו, קדושים תהיו. למה? כי קדוש אני השם. שואל רש"י, איך אנחנו יכולים להיות קדושים? איך אפשר להיות חלק מהריבונו של עולם? אומר רש"י, אדם צריך להזיר עצמו מן העריות. איפה שהתורה מבקשת, תשמרו על עצמכם. יש דברים, יש מראות, יש מחשבות, יש מקומות שיכולים לגרום לכם לחטוא. תשתדלו להתנזר מהם, להתרחק משם. כמה שאדם יקדש את עצמו יותר, כמה שאדם יעשה את הדברים בצורה המותרת, הוא יכול להתחתן, להביא ילדים, הוא יכול לשמוח, אפשר לעשות הכל, באתר ולא באיסור. ולכן חברים יקרים, עכשיו מגיעה תקופת הקיץ, עכשיו נהיה קצת חם, יוצאים לטייל יותר, יש חופי ים, אנשים קצת מתלבשים פחות, בואו נזכור שאנחנו שייכים לעם היהודי. בואו נזכור שאנחנו אנשים מיוחדים, כמו שהבת של מלך ירדן, או מלך סעודיה, או מלך ספרד, היא לא יכולה ללבוש מה שהיא רוצה, היא לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, כי סך הכל היא חלק מסמלי המלכות. בואו נזכור שגם אנחנו, אנחנו חלק מסמלי המלכות של הקדוש ברוך הוא. בואו נכבד את עצמנו, בואו נכבד את העם שלנו, בואו נכבד את הקדוש ברוך הוא, ושהשם יתברך יראה את חיי הקדושה והטהרה שלנו, הוא ישפיע על כולנו שפע של ברכה, שפע של הצלחה, שלכולנו קיץ טוב ובריא.